שגבר אחר יקרא מאשתך? שזה אחותך כואב לך כי זה בשר מבשרך, אז גם כשזה אחות של מישהו אחר שיכאב לך. יהודיה כשרה שאתה מדבר, שיכאב לך. אסור לגעת בבת מלך. ואין אישה בנידת ומדע לא תקרב לגאות ערווה. לא תקרב, לא אני כותב, בורא עולם כתב. רבותיי, אוהבים לא אוהבים, יש חוקים. רבותיי, מי שיכול להיזהר ולהישמר מנגיעות אסורות, שיזהר וישמר לו. אל תיתנו לעצם לפתות אתכם. אומר הרב, גבר שיש לו אפשרות לגעת באישה נידה, יהרג ואל יעבוד. היה איזה אדם אחד, הייתה לו חברה, הוא נשאר איתה, לא שומע נגיעה, עושה איתה שטויות. וחבר שלו יוצא עם גויה, הוא עושה חטאים הרבה יותר חמורים מהחבר שלו, הוא לא יודע. מוח, לב, כליות, מי שקודם כל הולך אחרי המוח, אחר כך אחרי הלב, אחר כך הכליות, מוח, לב, כליות, ראשי תיבות, מלך. אתה בן של מלך. אסור לגעת בבת מלך. אסור לבת מלך לגעת באדם רבה כשהיא מותרת וכשהיא אסורה, כל הזמן שהיא לא התחתנה. אל תקימו ראש בזה. כל מי שבא לשיעור פה היום, שידע שבורא עולם רצה שהוא ישמע את זה. החיים שלא ישמעו. לכם יש כוח. באתם לפה היום לשמוע את הדברים. אל תתעלמו מהם. תנו לחיים לראות האח הגדול ביום שלישי. שם הם ילמדו איך לעבור על כרת, איך לדבר לשון הרע, איך לעבור על איסור דאורייתא מפורש, שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שימשיכו לראות זוהמה בטלוויזיה. אתם ניצלתם, אתם קדושים. גם אם קשה לכם, תגידו לקדוש ברוך הוא, קשה לי, תעזור לי, הוא יעזור. כי הקדוש ברוך הוא עוזר. וקראנו שני פסוקים, שני פרקי תהילים שלא יצאו לנו לראש. פסוק ראשון, כי לא בזה ולא שיקץ ענות עמי ולא הסתיר פניו ממנו. אנחנו עניים בתורה ומצוות, קשה לנו, הדור קשה, הקדוש ברוך הוא יודע. ובשמרו אליו שמע. תפנה לקדוש ברוך הוא שומע. תהילים ק"ב, פנה את תפילת הרחב ולא בזה את תפילתם. עד עכשיו נכשלתם, יאמר זאת לדור אחרון. דוד המלך מגלה סוד גם בדור האחרון, שתרבה הפריצות והזימה. בפלאפון יש זימה, בבית בטלוויזיה יש זימה, בכל מקום שאדם הולך יש זימה. אתה הולך לאכול אוכל, מסעדה, אתה לא תאכל בלי לראות טלוויזיה עם זימה מול הפרצוף. אתה הולך לשירותים, לחילה מכבוד המקום, אתה תשמע מוזיקה של זימה מתנגנת, שגם כשתפיל את צרכיך תשמע זימה. אתה הולך לתפילה, יהיה לך פלאפון עם צלצול של זימה. בתוך בית המקדש, בתוך בית כנסת, כמה צלצלים בטלפונים? רבותיי, אני אומר לכם את המושג הזה מעומק הלב, אתם שומעים שזה יוצא לי מהלב? אתם שומעים? אני לא בא להגיד לאף אחד מה לעשות, אני בא להגיד קודם כל לעצמי. אבל אני מרגיש ואני יודע שעכשיו לא אני מדבר. ראיתם איך דיברתי שעה. הקדוש ברוך הוא משתמש בי כנייר קרפ. אני סתם עומד פה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לכם את זה, לא רבית. תעצרו את המגפה הזאת, את החולי, את המחלה
איסור מפורש בתורה. ושאף אחד יגיד לא ידעתי. אי ידיעת החוק אינה פותרת לעונש. תנו לגויים להיכשל בזה. יש מספיק פרוצות, מספיק נשים ערובות, שבשביל כמה פרוטות של כסף מתפשטות מול מצלמות לעיני כל העולם, מסכנות מה התיקון שלהם יהיה. בשביל כסף שלא הולך איתם לשום מקום. אפילו לקבר היא לא יכולה לקחת שקל. תהיו במידת האמת, תדבקו באמת, תשמרו, לא להוציא דבר שקר מהפה, והשם יעזור לכם להיות באמת. אבל מי שיוציא מהפה שלו דבר שקר, רבותיי, פה עליון כנגד פה תחתון, הוא ייכשל. אני רוצה לברך את כל הנערים שהגיעו עליו בשיעור. אני רוצה לברך את כל מי שנמצא כאן. כי היום היה שיעור מאוד מאוד קשה. למדנו בהרבה, אבל השיעור קצת קשה. אני רוצה לברך את כולכם, שלכולנו בעזרת השם יהיו ילדים קדושים וטהורים, תגידו אמן. ושלא נפגע במוחין, תגידו אמן. ושנקבל סייעתא דשמיא להתמודד עם הפיתויים הקשים מאוד של הדור הזה, תגידו אמן. בכל הקמים עליכם לרעה, הקדוש ברוך הוא יפר עצתם ויקלקל מחשבותם, ואני מבטיח לכם, מי שיתמיד יגיע בימי שלישי, לא יודע איזה שיעורי תורה אחרים יש, אני יודע מה אני יכול לעזור לכם, סייעתא דשמיא. מי שיתמיד ויגיע בימי שלישי, אנחנו נעזור לו לתקן את הנפש שלו, והוא יצא מכאן, יתחתן בעזרת השם בקדושה וטהרה, וכל הצאצאים שלו, בזכות הקביעת עיתים שלו התורה, יהיו זרע קודש בירך השם, אמן ואמן. רבותיי, יישר כוח על ההקשבה, תפילת ערבית במקום.